היי רבותיי היקרים, לא יראו פניי ריקם, לא יראו פניי ריקם, השם מתחנן, אתם באים אליי, אל תבואו בידיים ריקות. כשאדם הולך לבית עולמו, כל הימים הולכים איתו. חבל על כל יום שהולך בחושך, חבל. לזכור, לשים פתק, לא לבוא בידיים ריקות. להשתדל שהטנא יהיה מלא מצוות שלמות, מלא ימים שלמים, מלא חיים שלמים, כי רק עם שלמות אפשר לזכות לשבת בבחיתתו של שיא השלמות, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא יתברך שמו לעד. היי רבותיי היקרים, בחג הזה אני התבוננתי בפסוק אחד בתורה ששייך לחג, ואני אגיד לכם, התפעלתי מאוד, אני כל הזמן חושב על זה. הקדוש ברוך הוא, יש מצווה בחג, לא רק פסח, לאכול מצות, לעשות חסה, לנקות את הארונות, לא רק זה. בחג יש 3 רגלים, 3 רגלים תחוג לי בשנה, פסח, שבועות, סוכות. ובחג יש מצווה אחת שמשותפת לכל החגים, שהשם מבקש מאיתנו כל החגים, כל הרגלים. איזה מצווה שמשותפת לכל החגים? חוץ מהשמחת יום טוב, שיש מצווה ושמחת בחגיך, עלייה לרגל. בזמן המקדש היה מצוות עשה מהתורה ללכת להיראות לפני השם, שהשם יראה אותנו. עלייה לרגל, זה לא סתם לעלות ברגל, לסובב את החומות. לעלות, מה המצווה לעלות לרגל? שהשם יראה אותנו. מצוות ראייה, שהשם יראה אותנו. 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך לפני האדון השם. יראה כל זכורך. זה מצווה, אגיד לכם, כולם יודעים אותה, ידעתי אותה תמיד, מצווה לראות לפני השם. אבל השנה אני התבוננתי בכמה מילים שהמצווה מסתיימת. יש תנאי במצווה הזאת, המצווה היא לראות לפני השם, אבל יש תנאי במצווה שבלעדיה אסור לבוא, אסור לראות. איזה תנאי? מה כתוב בהמשך של הפסוק? 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני אדון השם, ואחר כך מה כתוב? ולא יראו פניי ריקם. השם אומר, אם אתה בא להיראות לפני השם, זה מצווה חשובה, זה חשוב, אבל הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, שימו לב רבותיי, שימו לב, הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, ולא יראו פניי ריקם. אל תבוא בידיים ריקות. מה הכוונה? אני התבוננתי, מה זה ולא יראו פניי ריקם? אל תבוא בידיים ריקות. שימו לב, אם השם רוצה להגיד שלא נבוא בידיים, זה בכלל לא יפה לבוא בידיים ריקות. תארו לכם, אני חשבתי היום על זה. איי רבותיי, כמה זה אמת, כמה זה אמת. איי, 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 ולא יראו פניי ריקם. מה זה ולא יראו פניי ריקם, רבותיי היקרים, אחים יקרים, ולא יראו פניי ריקם. איי, רבותיי, רבותיי, לפעמים, כשאת עושה איזה שמחה, אז יש לכם משפחה ידידים, תמיד הם באים לשמחות, מביאים מתנה יפה. 1,000 שקל, 2,000 שקל, פריג'ידר, תנור, מייבש, מביאים לכם, יכול להיות, יכול לקרות. אם לא בעולם הזה, בעולם הבא, אבל יכול לקרות. בקיצור, תארו לכם משפחה שכל הזמן כשהם באים, לא רק ידיים, לא באים ריקים. לא זהים במעטפה 20 שקל. באים בצ'ק, $1,000, 1,000 שקל, צ'ק. באמת, אלה תמיד באים אלינו, תמיד, כשהיא באה, אם הם באים לשבת, מביאים כמה ארגזי יין. לא בקבוק עטוב עם כמה עיתונים. אז הם באים ידיים מלאות, באים, תמיד. עכשיו, סוף, את היה לך 58 שמחות, תמיד הביאו לך כל הזמן דברים. סוף, ההיא נולד לבן, עשתה שמחה, את באה. בעלך במהר ברגע האחרון, בואי נלך, אני לא הולכת, אני מתה בושה, אני מתביישת, אני מעדיפה לא ללכת. למה? איך אני אלך בידיים ריקות? תמיד הם הביאו לנו מתנות יפות. איך אני לא מסוגלת
לראות את הפנים שלה בידיים ריקות. זה לא יפה. היא תמיד נתנה. ואני אלך בידיים ריקות. נכון, זה לא יפה? לא יפה. בפרט שאת יושבת ואוכלת מנה ראשונה, שנייה, שלישית, פעמיים כל דבר. מה את רוצה? עוף או בשר? שניהם. בקיצור, בפרט שאת אוכלת נהנית, בסוף כמה הולך? זה לא יפה. ובפרט רומזים לך, שמים קופה עכשיו, ככה רב בריח, שמים קופה עם חור גדול, רומזים לך על העיניים שלך. לא עוזר כל הרמזים. בקיצור, רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, בפרט אם נותנים לך מעטפה ריקה. יאללה, יותר מזה רמז יכול להיות. אני לא יכולה ללכת בידיים ריקות, למרות שזה שטויות, וזה כלום, וזה כלום, זה בושה רגעית, אז לא נורא, את יכולה להביא מחר, ולא נורא, את יכולה להשלים את זה. היי רבותיי היקרים, הקדוש ברוך הוא בא לכל השמחות שלך, הקדוש ברוך הוא עושה את השמחות שלך, הקדוש ברוך הוא נותן לך חיים, נותן לך ילדים, נותן לך איפה לישון, נותן לך בריאות, נותן לך עולם הבא, ברא עולמות בשבילך. פעם אחת יש לו שמחה, ברוך השם. פעם אחת יש לו שמחה, מזמין אותך לשמחה, עולם הבא. בשמחה. אומר הקדוש ברוך הוא, כשאתה בא אליי, מתי אנחנו רואים את הפנים של הקדוש ברוך הוא? רק כשמתים, כשהולכים לעולם הבא. לא יראני אדם וחי. אומר בורא עולם, אתם באים אליי לעולם הבא. אתם באים לראות לפני השם. זה התכלית של העולם, של הבריאה, לראות לפני השם. ולא יראו פניי ריקם. אל תבוא אליי לעולם הבא בידיים ריקות. אם לחברה שלך, לידידה שלך, את לא יכולה לבוא בידיים ריקות. איך נבוא לקדוש ברוך הוא בידיים ריקות? מה הכוונה? זה עמוק, עמוק מאוד, עמוק. לא רק בידיים ריקות בלי להביא לו איזה מתנה, איזה מצווה, איזה מעשים טובים. לא רק זה. בשביל מה באנו לעולם, רבותיי? למה באנו לעולם? בשביל מה? לאכול, לשתות ולישון? שאלתי אחד קיבוצניק, למה באת לעולם? אומר להיות חבר קואופרטיב, חבר אגד. מה תבין, אגד בשביתה אין לך תכלית? די, תמות. אני לא מדבר על הבעלי חיים. בכל אופן, רבותיי היקרים, למה באנו לעולם? למה השם ברא אותנו בעולם? למה? אומר המסילת ישרים, אומר, והאדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. שזהו העידון והתענוג האמיתי מכל העידונים שיכולים להימצא. הרמב"ן כותב, אם אדם יחיה 70 שנה בעולם הזה, תענוגות, כל העולם הזה, 70 שנה תענוגות. ואת כל ה-70 שנה תענוגות של 70 שנה, יצופפו את זה לשנייה אחת, וכך יחיה כל החיים, זה לא שנייה בגן עדן. תענוגות של 70 שנה בעולם, זה לא שנייה בגן עדן. יפה שעה אחת של קורקורת רוח בעולם הבא מכל העולם הזה. מה זה גן עדן? אין לנו מושג. מה זה גן עדן? מה זה אושר? מה זה גן עדן? אין לנו מושג. הנביאים לא היה להם מושג. משה רבנו לא היה לו מושג. מה זה גן עדן? מה זה גן עדן? אז השם ברא אותנו כשנתענג על השם. ומי שיותר קרוב לקדוש ברוך הוא נהנה יותר. הריח יותר, האור יותר, הסיפוק יותר, התענוג יותר. מי שיותר קרוב, מרגיש יותר את התענוג. מי שיותר רחוק, יותר רחוק. כל עבירה זה מסך מבדיל. כל עבירה זה מרחק. יש אלה שלא יזכו לעולם לראות את הקדוש ברוך הוא. לעולם. בגלל העבירות שעשו. כל התכלית של הבריאה שלנו זה לזכות. למה באנו פה בעולם? ייסורים, צרות, סבל, צרות, שהשם יציל אותנו, צרות וסבל. למה? לזכך את הגוף. שהגוף יזדכך, שיזכה הגוף הזה לראות את הקדוש ברוך הוא, להיות איתו. זה כל התכלית, להתענג על השם. הגמרא אומרת, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא עושה מחול לצדיקים. עושה עיגול, כל הצדיקים יושבים והוא באמצע. והצדיקים מראים, זה אלוהינו קיווינו לו. הנה הקדוש ברוך הוא. זה אלוקינו, מראים באצבע על הקדוש ברוך הוא. רואים אותו ברור. זה כל התענוג. אבל מי שעושה עבירות לא יראה את הקדוש ברוך הוא. הסברתי את הפסוק השבוע בעזרת השם. יראה כל זכורך את פני האדון השם. אתה רוצה לראות אותי? ולא יראו פניי ריקם. מה הכוונה? אם אתה מלא ריקנות, אם אתה ריק, לא תהיה מסוגל לשבת במחיצתי. לא תהיה מסוגל לראות אותי. לא לבוא ריק. יעלה כל זכורך את פני האדון השם. יעלה לשמיים, לגן עדן העליון. יעלה כל זכורך אל פני האדון השם. אבל מה אומר הקדוש ברוך הוא? יש תנאי. ולא יראו פניי ריקם.
אי אפשר, אדם בן תנותה לא מסוגל לזכות, לשבת במחיצתו של הקדוש ברוך הוא, ליהנות מזיו שכינתו, לראות את הקדוש ברוך הוא כשהוא ריק. חייב למלא מצוות מעשים טובים כל רגע בחיים, כל שנייה בחיים, ולא יראו פניי ריקם. אדם לא יהיה מסוגל לראות את פני השם כשהוא ריק, מלא ריקנות. רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, פשוט לא יכניסו את הבן אדם, לא יכניסו. אני אומר לכם, הרעיון הוא עמוק מאוד, אבל הוא אמיתי. זה עמוק, עמוק, עמוק. יחידי סגולה יכולים להבין מה שאני אומר. רבי יהושע בן לוי, אתם יודעים איזה צדיק הוא היה? רבי יהושע בן לוי. הגמרא אומרת שרבי יהושע בן לוי, אליהו הנביא היה בא ללמוד איתו כל יום. אליהו הנביא. כל יום בא ללמוד איתו. איזה צדיק. כל ימיו רק עלה ועלה. כל דבר, אתם יודעים מה הסוף? הגמרא אומרת, איך היה בסוף ימיו? איך הוא מת? רבי יהושע בן לוי, איך הוא מת? הגמרא מספר בכתובות דף ע"ז עמוד ב'. איך רבי יהושע בן לוי מת? אומרת הגמרא, היות ורבי יהושע בן לוי מסר את נפשו על לימוד התורה. למה מסר את נפשו? הגמרא אומרת, תיזהרו בבעלי רעתן. יש מחלה מדבקת, שמקרוב, מהרוח, אפילו מהרוח. האדם יושב ליד חולה, מהרוח, מהיתושים שלו, מהרוח הוא נדבק ומת. הורגת. אז היו כאלה חולה בעלי רעתן. אומרת הגמרא שהיו חולה, הנה, מכריז רבי יוחנן, היזהרו מזבובי בעלי רעתן. רבי זרע לא היה יושב ברחוב הזה, לא היה נכנס בבית שלהם. רבי אליעזר לא היה יושב באוהל שלהם. היו פוחדים. למה? זה מדביק, מסוכן. עכשיו אלה בעלי רעתן, מה הם אנשים שהם חולים? עכשיו יושבים באיזה בית, לא יכולים ללמוד תורה. למה? אף אחד לא צריך להיכנס. מנודים, כמו בית חולים למצורעים. מי ייכנס שם? רבי יהושע בן לוי שמע שבעלי רעתן אף אחד לא נכנס ללמוד איתם תורה. מה עשה? הלך, ישב איתם, חיבק אותם, עודד אותם, נשק אותם ולמד איתם. וזה מדביק נורא. אמר, אני בטוח שהתורה תגן ותציל. התורה לא תגרום נזק. אומר רש"י, רב זרע מקרח והוא. מה זה מקרח והוא? נדבק אצלם, אצל בעלי רעתן, בשעה שעוסק בתורה, לא סתם. ומושיבם אצלו, ומובטח הוא שתגין התורה עליו ולא יוזק. מסר את חייו, מסר את נפשו, ללמוד תורה עם בעלי רעתן. בקיצור, רבותיי היקרים, בשמיים ראו שהוא מוסר את נפשו להפיץ תורה, מוסר את נפשו לזכות את הרבים. בשמיים, כשהגיע הזמנו להיפטר מן העולם, אומרת הגמרא, אמרו למלאך המוות, עכשיו הגיע הזמנו של יהושע בן לוי. לפני שאתה לוקח את נשמתו, הורג אותו, תעשה לו איזה מחווה טוב. בקשה לפני המוות. תעשה את רצונו, מה שהוא רוצה. לפני המוות. אומרת הגמרא, כי הבש אחיו, רבי יהושע בן לוי, כשהגיע הזמנו למות, אמרו לבית דין של מעלה למלאך המוות, זיל עביד לרעותה, לך תעשה את רצונו. אזל, התחזה לה. מלאך המוות עם חרב, לוקח את הנשמות עם החרב שלו, אזל, הוא נראה לו בתור מלאך המוות. רבי יהושע הנביא לא פחד. ראה את מלאך המוות, אמר לו, ערב טוב. מה אתה עושה פה? מה קרה? אמר לו, הוא בא לקחת את הנשמה שלו. אמר, אין בעיות. רק אני הייתי מעוניין, עבדתי את השם כל כך. כל יום תפילה ותהילים וקריאת שמע וצניעות וכיסוי ראש. כל יום ברכת המזון. עבדתי את השם כל החיים. אמר לו, אני הייתי מעוניין, לפני שאני מת, לדעת אם כדאי למות. אם לא, אולי כדאי להישאר פה. בבית זקנים, גריאטרי, על כיסא גלגלים. מי נשאר פה? בקיצור, רבי יהושע בן לוי אמר לו למלאך המוות, אמר לו, לפני שאתה לוקח אותו, שיקח אותו, אחווה לי דוכתיי. מה זה? תראה לי את המקום שלי בגן עדן. ככה נראה איפה אני יושב, נראה מה השכר, הוא ימות, יהיה יותר נעים למות. אמר לי לחיי, מצוין, זה כלום, מה זה? הרי לך, מה הבעיה? הרי לא ככה קחת הנשמה שלו. אמר לו יהושע בן לוי, הווה לי סכינך, אני פוחד ללכת לך עם החרב הזאת, אני כל הזמן רואה חרב עליי, אני פוחד, תן לי את הסכין שלך. בשמיים אמרו לו, תעשה מה שהוא רוצה. מלאך המוות לקח את החרב, נתן ליהושע בן לוי. עכשיו מלאך המוות פוחד. לקח את החרב. דילמה ובעטת לי, תן לי את החרב שלך שלא תפחיד אותי. אמר טוב, באור חיה ונילה, בדרך לגן עדן נתן לו.
כמעט להתם, איי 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 איי, מה זוכה אדם שמוסר את נפשו על לימוד התורה? מה זוכה אדם שמזכה את הרבים? מה זוכה אדם שמשפיע על אחרים? איי, בגלל שיהושע בן לוי לקח את בעלי רעתם ולמד איתם תורה וסיכן את חייו, איי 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 איי, אומרת הגמרא, הביא אותו לגן עדן, הראה לו די לקמח ולשור, הראה לו שורה, אמר הנה אתה רואה פה? רבי מאיר בעל נס, רבי עקיבא, רבי טרפון, רבי יהודה, כל מלאכים, אחד מלאכים, כולם יותר מהמלאכים. אמר הנה המקום שלך, פה הכיסא שלך, הנה להי גיסה, הרים את הגלימה שלו, קפץ בפנים, השאיר מלאך המוות בחוץ, הוא לא יכול להיכנס, ונכנס בפנים עם החרב של מלאך המוות, ואמר בשבועתה אני נשבע דלא אתינה, אני לא יוצא, נשבע שלא יצא מגן עדן. למה? יגיד לו תצא, יגיד אני נשבעתי, אסור, שבועה, חלס. מקיימים שם את השבועות. הלכו המלאכים, אמרו יא חביבי אתה סיבכת אותנו פה, מישהו נכנס עם החליפה עם העניבה, נכנס פה לגן עדן, מה איתך? תצא לי פה, הלוואי שניכנס מתים לשם, זה נכנס חי. אמרו לו תצא לי פה, אמר להם רבי יהושע בן לוי נשבעתי לא לצאת, אני מצטער, נעשה לך התרה. אמר לא רוצה התרה, התרה לא מועיל, אם אחד לא רוצה התרה לא מועיל התרה, התרה מועילה כי אחד מבקש התרה, אם הוא לא רוצה לא מועיל. אמר להם אני לא רוצה התרות, לא רוצה, נשאר טוב לי בגן עדן. אמר להם יהושע בן לוי לא יוצא עם הבגדים. היה רעש בשמיים. למי הלכו רבותיי? למי הלכו? את הקדוש ברוך הוא בעצמו. באו לקדוש ברוך הוא, אמרו ריבונו של עולם, יש לנו פה שאלה, אף אחד לא יודע תשובה, אף אחד. מה יש? אחד, יהושע בן לוי נכנס עם הבגדים, נשבע שהוא לא יצא, נשבע לא יצא. אמר הקדוש ברוך הוא, אם כל חייו כשהוא נדר או נשבע או קיבל עליו לא עשה התרה, לא נשאר על השבועה, לא יתיר, אז גם עכשיו אסור להתיר לו, שישאר חי. אבל אם פעם אחת הוא יתיר, גם עכשיו תתירו לו באלכוהול ותוציא אותו. מה הכוונה? מה זה שאדם עושה נדר, עושה שבועה, עושה קבלה? מה זה? לפעמים את מקבלת עלייך, אני מעכשיו די לא אכעס, לא אדבר לשון הרע, אני אהיה זריזה להגיד תהילים, וזה כשאת רואה לוויה מישהו מת ואת פוחדת שיהיה קרוב אצלך, אז את מתחילה לפחד. לא, את פוחדת. אדם פוחד ואדם מתחיל להתעורר, אז הוא מקבל עליו כל מיני, מקבל עליו החלטות. את אומרת מעכשיו אני אעשה את זה ואני אעשה את זה. את רואה מישהו חולה יוצאת מבית חולים, אומרת וואי וואי וואי, לא, אני צריכה באמת להגיד, למחרת כלם פאדי, אותו אישה אותו דבר. האדם לא עומד, תעשו לי התרה, בואו קיבלתי, תעשו לי התרה. למה האדם מחפש התרה? לא יכול לעמוד בדרגה שאליה הגיע, בדרגה שאליה הוא שאף, הוא לא יכול לעמוד, מבקש התרה. רבי יהושע בן לוי כל ימי חייו, כשקיבל איזה קבלה, כשעלה איזה עלייה רוחנית, אף פעם לא ביקש התרה. למה? נשאר באותה דרגה, אף פעם לא ירד. עכשיו זה שהוא קפץ חי לגן עדן, מה זה? זה עלייה רוחנית. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אמר הקדוש ברוך הוא, אם רבי יהושע בן לוי כל ימי חייו, כשקיבל איזה קבלה, כשעלה איזה עלייה רוחנית, אף פעם לא ירד ממנה, גם עכשיו לא נוריד אותו. אבל אם פעם אחת הוא ירד, גם עכשיו נוריד אותו. חיפשו בכל התיק שלו 70, 80, 90, 100 שנים, חי הרבה שנים, אף פעם לא ירד מהעלייה רוחנית שהוא קיבל. כל ברכת המזון יותר טוב, כל תפילה יותר טובה, כל מידות, כל יום היה יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב. אמר הקדוש ברוך הוא, אל תורידו אותו. עכשיו המלאך המוות, פיטרו אותו מהעבודה, למה החרב שלו אצלו, הוא לא עזב. ככה מסתובב בגן עדן עם החרב של מלאך המוות. הוא שמע בת קול, יצאה בת קול ואמרה לו, הוא שמע בת קול, נפק בת קלה. אמר לו מלאך המוות לרבי יהושע בן לוי, תראי את הסכין, טוב טוב, נשארת כפרה, תראי את הסכין שלי, יש עוד עבודה. אמר לו, לא יאיבה, אני לא נותן לך, אני מצטער. יצאה בת קול מהשמיים ואמרה לו, הב נילה, דמית בעלי ברייתה, תן לו את זה. אז מלאך המוות לקח את זה והלך. עכשיו מה קרה בשמיים? אומרת הגמרא, איי איי איי, אומרת הגמרא, מכריז אליהו הנביא, אליהו הנביא הלך בגן עדן, איי, מכריז אליהו קמה, אליהו הנביא הלך לפני רבי יהושע בן לוי, לפניו לכל מקום, ואמר, פנו מקום לרבי יהושע בן לוי, פנו מקום לרבי יהושע בן לוי. אליהו הנביא הלך לפניו והיה מכריז, הוא היה
השומר כאילו לפניו, תפנו מקום ליהושע בן לוי שהוא בא לגן עדן, פרסם שהוא בא לגן עדן. עבר באיזה מקום, הוא ראה את רבי שמעון בר יוחאי. הוא ראה את רבי שמעון בר יוחאי יושב על 13 מזרונים, קרים של זהב. 13 תחת פיזה. 13 כזה עץ כזה של זהב. יושב על 13 דברים של זהב. יעני משהו, זה משהו גן עדן העליון. אמר לי, את הוא בר לוואי? רבי שמעון בר יוחאי ראה מישהו עובר. עכשיו הוא ראה אותו, הוא לא ראה אותו. שמעו טוב, איי, זה עמוק. רבי שמעון בן לוי רצה לראות רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי ראה אותו, אמר לו, אתה בן לוי? רבי שמעון בן לוי שמספרים עליך, אליהו הנביא מכריז, אמר לו, אני. אמר לו, נראתה הקשת בימיך? מה פה שנראתה הקשת בימיך? כשהשם כועס על עם ישראל, אז יש קשת שלא יעשה משהו. זאת אומרת שלא היה צדיק שיגן עליכם. אמר לו, יהושע בן לוי, אתה? אמר לו, כן. נראתה הקשת בימיך? אמר לו, כן. אמר לו, אתה לא בן לוי. בן לוי לא ייתכן שיהיה קשת בימיו. אומר רש"י, באמת, הקשת לא נראתה בימיו, רק לא רצה להתגאות. הוא אמר, לא נראתה הקשת בימיו, אבל באמת לא נראתה הקשת בימיו. אומרת הגמרא, שיהושע בן לוי אמר למלאכים, תעשו טובה, תגידו יהושע בן יוחאי, אני רוצה לראות אותו. לא את הקדוש ברוך הוא, אותו! אמרו לו, בסדר, נגיד לו. אמר, אם נראתה קשת בימיו, הוא לא יכול לראות אותי. אמר, טוב, מאחוריו. הוא ראה אותו מאחורה, לא יודע מה, ונכוו קהו עיניו. זה לראות מאחוריו את יהושע בן יוחאי. איך נעמוד במחיצתו של הקדוש ברוך הוא? איך נראה בעיניים האלה שראו עיתונים וראו שטויות וראו לכלוך והסתכלו איפה שלא צריך ועשו עין הרע וקנאו ותאוות וחמדו? הייתי רוצה סמלה כזאת. איפה קנית הסמלה הזאת? מה אכפת לך, תופרת? איזה נעליים, איזה לא תחמוד. מעשרת הדיברות לא תחמוד, אפילו שאת לא רוצה את זה, רק היית רוצה. ככה אומר אבן עזרא, את לא רוצה, רק היית רוצה. הייתי רוצה, תראה, בחתונות העיניים יוצאות והשכל יוצא, הכל לא נשאר כלום. מה קרה? אבל הבלים הכל. אז איך אפשר בעיניים האלה לראות את הקדוש ברוך הוא, לשבת במחיצתו? רבותיי, אני אומר לכם, אני מדבר על עצמי, אתן צדיקות, אני מדבר עליי. איך אפשר באמת לראות את הקדוש ברוך הוא? רב יהושע בן לוי הלך לראות את רבי שמעון בר יוחאי, קהו עיניו, לא יכל. אתם זוכרים, אמרתי פעם דבר עמוק, אחים יקרים, זה עמוק. שני גדולי הדור, יותר ממשה ואהרון, שני גדולי הדור, נדב ואביהו היו מלאכים, היו קדושים, היו מלאכים, אריות קדושים. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, בקרובה יקדש, אני אקדש את בית המקדש בשני גדולי עולם. הוא חשב שהוא יקדש אותם במיתת משה ואהרון. בסוף הוא ראה שנדב ואביהו מתו, אמר, אלה יותר גדולים ממני וממך. באמת ביום כיפור מזכירים את זכות משה ונדב ואביהו. מי שבוכה על מיתתם מובטח לו בן עולם הבא. בקיצור, אומרת הגמרא, כשמתו נשרפו בבית המקדש. ולמה נשרפו? נכנסו להקריב קטורת, נכנסו להקטיר. לא שאלו, נכנסו. התורה מעידה למה הם מתו. אחרי מות שני בני אהרון, 4 פעמים כתובה המיתה שלהם בתורה, 4 פעמים כתוב למה מתו. למה מתו? בקרבתם לפני השם וימותו. שהיו מאוד קרובים לקדוש ברוך הוא, בקרבתם לפני השם וימותו. בקרבתם לפני השם. מה זה בקרבתם לפני השם וימותו? קרבה לפני השם זה סיבה למות? מה הכוונה? תשמעו טוב. רבותיי, זה עמוק ונפלא, תשמעו טוב. בקרבתם לפני השם וימותו. רבותיי, רבותיי היקרים, אני הסברתי. הקדוש ברוך הוא אומר, אחרי מיתת שני בני אהרון בקרבתם לפני השם, אומר הקדוש ברוך הוא על זאת, על מיתת בני אהרון יחרד ליבי, הלב שלי כביכול של השם יחרד, רועד, ויתר ממקומו. מה זה ויתר? קפץ הלב שלי קפץ ממקומו. למה בני אהרון מתו? למה יהיו יותר גרועים מטיטוס הרשע? למה שלא יהיו כמוהו? טיטוס הרשע נכנס לקודש הקודשים וחירב וגידף, קרע את הפרוכת, עשה עבירות, נכנס חי, יצא חי. המטה של אהרון, אומר הקדוש ברוך הוא, למה שהם יהיו יותר גרועים ממי? מהמקל של אהרון. המטה של אהרון נכנס, יבש, יצא, חי, ציץ שקדים. אומר הקדוש ברוך הוא, כואב לי הלב. ובני אהרון הקדושים והטהורים נכנסו חיים, יצאו שרופים.
על זאת יחרד ליבי ויתר במקומו. השם כואב לו. אני שאלתי שאלה פשוטה. השם כואב לו למה הם מתו. אני שאלתי שאלה פשוטה. איזה שאלה? מי הרג אותם? השם כתוב, ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם. אם כל כך, שימו לב, אם כל כך כאב לקדוש ברוך הוא שהם מתו, שהם נשרפו, למה הרג אותם? למה שרף אותם? הוא אומר שיהיו לפחות כמו המטה של הארון, כמו טיטוס. למה הוא הרג אותם? כל כך כואב. יגיד להם, עוד פעם אל תעשו כך. אני אמרתי רעיון נפלא. אתם יודעים, כששלחו את האסטרונאוטים לירח, לחלל, האסטרונאוטים, יש חליפה עולה $2 מיליון, חליפת חלל, עם ריצ'ת סגור. למה? החלל פה לא מתאים לחלל שם, הגוף שלנו בנוי לחלל פה, חמצן, חנקן, מעלות, שם קור, חום, יכול בשנייה, פופ, להישרף. עשו חליפה, אחד ככה כל הזמן ללכת, ככה זה, ככה קשה, כל הזמן לשבת ככה עם חליפה ככה ללכת קשה. אז זה, מסכן, איך שירד בירח, רצה לנשום קצת אוויר של הירח. אמר מחנק פה, פתח, כתוב זהירות, אל תפתח, כתוב זהירות, אל תפתח. פתח קצת את הריצ'רץ', קצת, חור קטן, מיד נכנס. חנקן של הירח, שרף אותו. במקום. למה? הגוף שלנו לא עמיד מפני האטמוספירה של הירח. אז הוא צעק השני, אומר, למה הרגתם אותו? טוב, זהירות. לא הרגנו אותו. כואב לנו שמת אסטרונאוט חשוב. לא הרגנו אותו. זה מציאות. כשעושים חור בחליפה, נשרפים. בקודש הקודשים יש אין סוף של קדושה אלוקית, אין סוף של חום, של טהרה, של קדושה, אטמוספירה של הקדוש ברוך הוא, שיכנס האסטרונאוט הכי טוב. נדב ואביהו נכנסו, אז הם היו עטופים בחליפת מצוות, במעטה של קדושה, שום חטא לא היה להם. ברגע שהקריבו קטורת בלי רשות, עשו חור בחליפה. איפה? בחלל של השם, בקודש הקודשים עשו חור, חטא קטן. בחור הזה נכנסה הקדושה ושרפה אותם. הם לא נהיו עמידים לרגע מפני האור האינסופי, הקדושה של אלוקים. אז לא נענשו, זה לא עונש, זה מציאות כזאת. הם לא היו עמידים בחום והאור. אומר הקדוש ברוך הוא, על זאת יחרד ליבי ואיתה כואב לי שלא היו עמידים ונשרפו. בני אהרון, חטא אחד פעם בחיים, שלא עשו קטורת, התפללו שבלי רשות, לא צריך קטורת בלי רשות. יש פה מישהו שהוא עמיד בפני האור של הקדוש ברוך הוא. הרי כל התכלית שלנו להתענג על השם, לשבת במחיצתו. יש פה מישהו שיכול להגיד, אני עמיד בפני אור השם, אני מוכן, אני זך מספיק לי, קדושים תהיו. למה קדושים תהיו? כי אני קדוש, אומר השם. אז מה יש? אתה קדוש, אנחנו ואנחנו. כי קדוש אני, ואני רוצה שתשבו איתי. אז אם אתם רוצים לשבת איתי, היות ואני קדוש אינסופי, אתם חייבים להיות קדושים, שתוכלו להיות עמידים מפני הקדושה והאור והחום של אלוקים. קדושים תהיו כי אני קדוש. מה זה שייך זה לזה? היות ואני קדוש, והתכלית של בריאת העולם שתשבו איתי, ואם לא תהיו קדושים לא תוכלו לשבת איתי. צריך הרבה להזדכך ולעבוד, להתענג על השם ולשבת במחיצתו. ישנם יחידים בעולם שזכו להיכנס חיים לגן עדן, כמו רב יהושע בן לוי זכה להיכנס חי. זה לא שהוא עשה טריק, אמר לך מה לתרז אותי. הרי הקדוש ברוך הוא יודע את העלמות, הוא ידע שזה יהיה. למה הוא אמר למלאך המוות, לך תעשה לו מה שהוא רוצה? הוא רצה להראות לנו מה הזכות של מי שמזכה את הרבים, מה הזכות מי שמוסר את נפשו על לימוד התורה. רצה להראות לנו הקדוש ברוך הוא. ולא רק, מי אני, מהמשפחה שלי באתי, מאיזה משפחה, מי אני? אני מכיר גרה, אני מכיר בימינו גרה, שזכתה להיכנס חיה לגן עדן, עם הבגדים שלה. מכיר בת של גוי. מי זאת? בתיה בת פרעה. בתיה בת פרעה, פרעה הרשע שזורק ילדים. בתיה בת פרעה, הייתה בת פרעה, עזבה את אבא שלה. למה זכתה להיכנס חיה לגן עדן? הפקירה את כל תאוות העולם הזה. אביה, ארמונות מלכים, כל התאוות, בת פרעה, בת של אלוהים, הוא אמר שהוא אלוהים, עושר, כבוד, כל הכסף בעולם, כל התאוות, עזבה הכל, שרפה הכל. באה, אני עושה את הקדוש ברוך הוא, אני עושה את האמת. אמר הקדוש ברוך הוא, לא הפסד כלום. את עבדת בת פרעה, תהיה הבת שלי בתיה. היא מאלה שזכו להיכנס חיה לגן עדן. ואני מכיר בזמננו עוד אחד, גבר אחד שנכנס חי לגן עדן. אליעזר עבד אברהם, הבן של נמרוד, הבן של אשף, הבן של נמרוד הרשע. זכה להיכנס חי לגן עדן, עד היום מסתובב חי בגן עדן. מישהו נכנס למערה, ראה אותו במערה חי, מסתובב. למטה במערה.
הגמרא מספרת, קראת בי בנהר, ראה אותו, אומר לו, מי אתה? אמר, אני אליעזר בן אברהם, מה אתה רוצה להיכנס? אמר, חכה, אני אשאל את אברהם אבינו אם אפשר. הבן של נמרוד הרשע זכה להיכנס חי לגן עדן. אדם, אז אם הם זכו, כל שכן אנחנו. אדם יכול להזדכך ולהתעלות ולזכך את גופו ואת נשמתו, לזכך את גופו, לזכך עד שיזכה לדרגה כזאת, להיכנס חי לגן עדן. רבותיי היקרים, ביציאת מצרים, הקונץ זה לעשות פסח, לאכול מצות, קרפס, אפיקומן. מה זה פסח? אומרת הגמרא, אמר רב גמליאל, כל מי שלא אמר 3 דברים אלו לא יצא ידי חובתו. מה לא אמר? פסח, מצה ומרור. מה זה מצה? מה מסמל מצה? מצה מסמל לפרוש, להתבדל מהעולם הזה. מה זה מצה? במה עושים מצה? עוגה, יש, בוחרים ספרים, היום יותר מהש"ס, 50 ספרים. מאכל מרוקאי, מאכל קורדי, מאכל אפריקני, מאכל פרסי, מאכל סיני, מאכל זה, חוברות עוגות, קפיטריות, כל מיני עוגות, כל מיני... הבעל בא הביתה אוכל את הספרים. לא, בתמונה זה יותר יפה, אוכל את הספרים. רבותיי, עושים ספרים, אין קץ. מה זה מצה, רבותיי? מה זה מצה? לוקחים מרשם של עוגות, חצי כוס חלב, חצי כוס מרגרינה, חצי כוס קפה, חצי כוס שוקולד. אז מה הקונץ? כל כך הרבה דברים עושים עוגה. חצי כוס, שימי שוקולד, שימי קפה. בטח, מה אתה רוצה? שם כל כך הרבה דברים, יצא עוגה. רבותיי, מה זה מצה? מה שמים במצה? קמח ומים. מים זה הדבר הכי פשוט בעולם, בבריאה. קמח הדבר הכי פשוט באוכל. הכי פשוט. עכשיו, כשעושים עוגה, כל מה ששמים יותר, בעוגה, תפריטים וממתקים דברים, נרכבת יותר מהר. תשאירו עוגה יום-יומיים, מה ששמים יותר דברים, נרכבת יותר מהר. המצה, אומר המהר"ל, שנים, נשארת אותו דבר. למה? אין בה שום דבר מהעולם הזה. קמח ומים. אם אדם רוצה להישאר קיים, שלא ירכב מהר, כל מה שפחות יש בעולם מהעולם הזה, כל מה שבתפריט פה יש פחות, נשאר יותר ארוך. זה מסמל מצה. לחם עוני. מי שלא אמר, מצה. מה עוד יש? מי שלא אמר מצה ומרור. מה זה מרור? לפעמים אחד, כשטוב לו, הוא יכול לשמור, הוא רגוע, הוא שלב. קצת איסורים הוא משתגע. לא את העולם. מרור מסמל את האיסורים. למרות האיסורים, למרות הסבל, למרות הכאב, לא כל בעל הוא בעל טוב. לא כל בעל הוא בעל נוח. לא כל אישה היא אישה טובה. לא כל אישה היא אישה נוחה. אישה אחת אמרה לי, זה לא בדיוק מה שחשבתי. אמרתי, גם את לא בדיוק מה שהוא חשב. מה נעשה? שניכם לא מה שחשבתם, זה מתאים. רבותיי היקרים. מה זה מרור? למרות הסבל, למרות הייסורים, למרות הכאב, רבותיי, למרות הצער, לעבוד את השם. לעשות את החג בשמחה, והיית אך שמח. לעשות את החג השמחה. איך זוכים? מה הדבר הראשון? לפני מצה ומרור? פסח. מה זה פסח? קורבן פסח. מה זה קורבן? להתקרב אל השם. להקריב הכל בשביל הקדוש ברוך הוא. מה זה פסח? אם זוכים למצה ומרור. מה זה מצה? פרישה ממותרות העולם הזה. מצה, אין כלום, רק קמח ומים. מה זה מרור? למרות האיסורים. אם זוכים למצה ומרור, זוכים לפסח. מה זה פסח? שהשם פוסח. השם פוסח, פסח השם על ביתי ישראל, שומר על האדם. פסח, מצה ומרור. כמה שלבים של גאולה? יש שלבים של גאולה. יש 4 לשונות של גאולה. מה אכפת לנו כמה לשונות יש? כמה לשונות יש של גאולה, רבותיי? כתוב, רבותיי היקרים, והוצאתי. קודם כל האדם נמצא בביוב, האדם נמצא בייסורים, בסבל. האדם נמצא בסבל, עבד לתאוות שלו, עבד עבדים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה רוצה, והוצאתי. אני קודם הוציא אותך מהביוב, והצלתי. כשאני הוציא אותך, יהיה הרבה קנאה של הסתרה אחרה, של המסיתים, של יצר הרע, יבואו להפיל אותך, והצלתי. אחרי שהוציא אותך, לא מספיק להוציא אותך, והצלתי. ואחר כך, וגאלתי, אני אגאל אותך לחירות עולם. זה לא מספיק. ולקחתי, אני אקח אתכם מארץ ישראל, אביא אותך ליישוב טוב, תהיה מיושב, מרוכז בדעתך. כל זה לא מספיק.
מה הדרגה החמישית שאומרים זה כנגד כוסו של אליהו הנביא? מה הדרגה החמישית? איזה מילה יש עוד? אחרי והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, יש עוד כוס חמישית, יש 4 כוסות כנגד 4 מילים של הגאולה לשונות, אבל יש עוד לשון. איזה? והבאתי. איפה הבאתי? לקחתי זה לארץ ישראל. הבאתי איפה? הבאתי לאן? והבאתי אתכם אליי. זה הסוד של ולא יראו פניי ריקם. לבוא למחיצתו של הקדוש ברוך הוא, זה תכלית הבריאה. לכן הכוס הזה זה של אליהו הנביא. לכן הכוס זה תחיית המתים. והבאתי, הלשון החמישי זה לא בזמננו, שמים את הכוס לא שותים אותו. למה? זה דרגה של והבאתי אתכם אליי, אחרי המוות. הבאתי אתכם אליי, תכלית הבריאה, תיקון העולם, תיקון השלמות של הנשמה של האדם, להיות במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. מה זה הבאתי? הבאתי אתכם אליי. הכוס הזה קוראים לו איזה כוס? אליהו. מה זה שייך הבאתי? עוד פעם, הכוס החמישי איזה לשון? הבאתי. כנגד מי זה הכוס הזה? אליהו הנביא. מה שייך אליהו הנביא והבאתי אתכם אליי? אמרתי, מה זה והבאתי אתכם אליי? תשבו במחיצתי. את מי הקדוש ברוך הוא הושיב כשהוא חי בחיים במחיצתו? אליהו הנביא. אליהו הנביא עלה בשערה השמיימה. הוא מלאך שליח השם, מדבר עם השם כל יום. והבאתי, הכוס החמישית, הלשון החמישית של והבאתי של אליהו הנביא. למה? למה הוא זכה לדרגה של והבאתי בחייו. הוא זכה שהשם משך אותו בשערה באש השמיימה. והבאתי אתכם אליי, כמו בתיה בת פרעה, כמו אליעזר עבד אברהם, כמו רבי ישוע בן לוי, כמו רבי שמעון בר יוחאי, כמו אליהו הנביא. והבאתי אתכם אליי, זה הכוס של אליהו הנביא, למה הוא זכה לזה. היי רבותיי היקרים, לא יראו פניי ריקם, לא יראו פניי ריקם. השם מתחנן, אתם באים אליי, אל תבואו בידיים ריקות. אתם יודעים, פעם אחת ראיתי את הילדה הקטנה עושה מתנה ליום הולדת של חברה שלה. אגיד לכם את האמת, אני נבהלתי, חשבתי עלי $500. איזה מתנה, עשתה, לקחה קופסה ככה של קרטון של תה של ביצים, מילתק, עיתונים, מתנה. אמרתי, איזה מתנה את מביאה לה? ש"ס, רמב"ם, מכונת כביסה. אומרת, אבא, אין כלום, סיכת ראש קטנה, רק עיתונים, ממלאים עיתונים, הילדים. עיתונים, ככה המתנה נראית כמו צריך טקסי לקחת אותה. ובלחל בפנים יש כפתור. סיכת ביטחון. זה כלום. אומרת, אבא, אין כלום, זה הכל עיתונים. תארו לכם שאת באה לחתונה של החברה שלך, שהיא באה 58 לשמחות שלך והביאה כל פעם מתנות יקרות, ואת מביאה לה מתנה גדולה על יד כולם. כולם יושבים 500 איש, והראשון לציון והשני לציון יושבים רבנים גדולים, ובבא סאלי כולם יושבים, ואת מביאה 3 סבלים מרימים, ככה מתנה גדולה. הקלה, הלב שלה קופץ. היה כדאי לטפל בה 58 פעם, באתי, היה כדאי. תראה, בלי עין הרע, הביאה עם מנוף את המתנה, בלי עין הרע. מי יודע מה יש שם? מי יודע? אולי מכונת תפירה ידנית. מי יודע מה יש שם? פותחים עיתון, פותחים קרטון, פותחים פלסטיק ישן של פסח זרוק, פותחים, בסוף סיכת ראש. איזה, את תמותי מבושה, יכניסו אותך בקופסה. את תמותי מבושה, הכל בלוף, הכל אוויר, הכל עיתונים, הכל קרטון. היי רבותיי היקרים, כתוב בזוהר הקדוש, ויקרבו ימי ישראל למות. מה זה ויקרבו ימיו למות? ימיו מתים הוא מת, ויקרבו למות. מה זה ויקרבו ימי ישראל למות? אומר הזוהר הקדוש, כשאדם הולך לבית עולמו, כל הימים הולכים איתו, והקדוש ברוך הוא על יד כל הצדיקים אומר, היום הראשון שלך בת מצווה, שימי אותו, ריק, מלא אוויר. ישנתי, אכלתי, טיילתי, שיחקתי, הלכתי, חזרתי, כעסתי, בלבלתי, בכיתי. היום השני אותו דבר, היום שיהיה הפשע. הימים ריקים. הימים, אומר הזוהר הקדוש, כשהיום ריק הוא בורח, לא רוצה לבוא לקדוש ברוך הוא, ריק. הימים ריקים, מלאים עיתונים, מלאים קרטונים, נשאר סיכת ראש. מה שווה כל החבילה? סיכת ראש נשאר. אומר הקדוש ברוך הוא, 3 פעמים בשנה, חשבתי, למה אומר 3 פעמים בשנה? רגלים. רגלים זה גם פעמים. 3 רגלים זה פעמים. אדם מקבל 3 אפשרויות לבוא בגלגול. אם הוא תקלקל, אחרי זה יותר לא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתזכה לראות אותי, ואם חטאת אתה לא יכול, אתן לך צ'אנס, עוד פעם גלגול, עוד פעם, 3 רגלים, תחוג לי בשנה, בחיים שלך. אחרי זה אין יותר גלגולים, אתה נשאר לנצח ככה. ולא יראו פניי ריקם. לא לבוא עם ימים ריקים, לא לבוא עם ריקנות. בינינו ובין עצמנו אחים יקרים. כמה רגעים ריקים, כמה שעות ריקות, כמה שנים ריקות, כמה לילות שרפנו על שטויות, כמה בכינו על שטויות, כמה כעסנו על שטויות, כמה שרפנו זמן שלנו ושל אחרים על שטויות.
זה צו אלוקי של הקדוש ברוך הוא. צו שהשם מצווה אותנו. אתה רוצה לזכות לחיי נצח. כבר 3 פעמים, זה הדור האחרון, אין יותר גלגולים. אין יותר גלגולים, גמרנו. מי שהלך, הלך עליו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לבוא אליי להתענג על השם, אני מבקש, ולא יראו פניי ריקם. את הפנים שלי אתה לא תוכל לראות כשאתה ריק מתוכן. משה רבנו אומר, אני רוצה לראות אותך השם. אומר לו, וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. הדרגה הזאת לשבת לראות את פני השם, זה רק כשהנשמה תורה זכרון אחרי המוות. הגוף מפריע, הגוף יהיה איזה גוף שיהיה מפריע, ולא יראני האדם וחי. לראות את הקדוש ברוך הוא צריך להיות זך, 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 אור זך ומצוחצח, בלי שום פגם. וזה עבודתנו בעולם הזה. חבל על כל יום. חבל על כל יום שהולך בחושך. חבל, חבל. לזכור, לשים פתק. לא לבוא בידיים ריקות. לבוא לקדוש ברוך הוא, לא בידיים ריקות, זה בושה וחרפה. ולא יראו פניי ריקם. אומר הזוהר הקדוש, כי תבוא אל הארץ, אשר אנוכי נותן לך, ולקחת מראשית כל פרייה, ושמת בתנא. הוא שם את זה בתנא, מקריב את זה לפני השם. אם יש עגבנייה רקובה, אם יש תפוח רקוב, אם כזה עגול, תריח בעלך, תביא לי תפוחים, יביא לך זה כזה שחור חום, לא דבש, אבוקדו לפעמים יש לו עין שחורה. אז אי אפשר להקריב את זה, אי אפשר. פעם בחתונה ושמחה. אומר הקדוש ברוך הוא, והבאת מראשית כל פרי אדמה, רק את המצוות המובחרות, את המצוות השלמות, המודרות, המלאך לוקח אותם לקדוש ברוך הוא. מביא אותם, הבאתי את ראשית כל פרי אדמה. רבותיי, להשתדל שהתנא יהיה מלא מצוות שלמות, מלא ימים שלמים, מלא חיים שלמים, כי רק עם שלמות אפשר